השירים שלי בבלגן כזה, אני לא יודעת. מה כתבתי אחרי? אני צריך להסתכל בספר, אני לא יכולה את לזכור. את מרשה לי לנחש? תנחשי. אה, כן. מה כן? כן, זה על כל פנים מתאים. אני לא יודע אם זה השיר הראשון שכתבתי, אבל זה שיר שבהחלט מסכם את השנה הזאת. זה נקרא ירק אלים. שנת 1990 למניין העולם המערבי. ירק פרוע עתיר רחמים ממלא את החלון. מנמר בפרחים בודדים, ורודים, זהבהבים, כמו פתותי חביתה שהתפזרה. פרח אדום גדול לא פורץ מתוך הירקות. פרח גדול בא להימצא. שנת 1990 אינה שנת הפרחים הגדולים. ועל הירק מכסה תריס, ששלביו רווחים, ועל התריס וילון ארוג, מעשה חוריי, פטורים וציצים. לא הייתה לי שנה רעה מזאת בכל ימי חיי. בשנת 1990 אזלו ממני החיים, כמו גופות תועי מדבר שכל נוזלי גופם יבשו בהמתנה לחילוץ. הסבל הזה שעברת באשפוז בכפייה, זה סבל שהכרת מדברים אחרים, או שזה סבל מאוד מסוים שלא היה לך כמוהו? תראה, אני חושבת שבקיבוץ אני הרגשתי במידה מסוימת מאושפזת בכפייה. כשהייתי ילדה. כן, אבל... אבל מאז הקיבוץ לא היה לי דבר כזה.